מפרץ מעלות הרשיחה ניצבת לפני רגע היסטורי. חתימה על הסכם גג שיכפיל את אוכלוסייתה ויהפוך אותה לעוגן משמעותי לכל תושבי האזור. ההסכם מסייע בהבטחת עתידה של העיר כיעד מגורים מועדף על אלפי משפחות חדשות. יחזק את העיר, ייצור אלפי מקומות עבודה חדשים, ישפר את הנגישות וישדרג את תשתיות התחבורה. ההסכם גם יביא לפיתוח מרכזי תרבות ובילוי ויקדם תוכניות בתחומי התיירות, הקיימות והקהילה. בואו לגלות איך תיראה העיר בשנים הקרובות. אנחנו נמצאים בלב העיר על גדות אגמון פורט. במסגרת הסכם הגג יוקמו באגמון פורט המתחדש פארק אקסטרים חבלים ראשון מסוגו בארץ, רחוב מפלים אקולוגי ובו שטחי מסחר, בילוי ופנאי, אמפיתיאטרון מתקדם למופעים, כפר אמנים, טיילת נופית חדשה, מתחם חינוכי ללימודי חקלאות, קיימות וסביבה ומרכז מבקרים אקולוגי. כאן, במתחם האגם, ישווקו לא פחות מ-700 חדרי מלון חדשים ו-12,000 מטרים רבועים של שטחי מסחר ובילוי. הגענו לצפון מערב אגמון פורט. ממש כאן תוקם שכונת נוף אגם, שכונה חדשה ובה 185 יחידות דיור. שטח השכונה המתוכננת הוא 150 דונם, כאשר מחצית השטח תכלול חורשה טבעית לשימור, ריאות ירוקות, שטחים פתוחים בעלי חשיבות עירונית לרווחת הכלל, מתקני ספורט, ושבילי אופניים. הגענו לשכונת גבעת האירוס. במסגרת ההסכם החדש, תורחב השכונה על פי סטנדרטים גבוהים של בנייה ירוקה. לפי חזון ראש העיר תישאר מעלות תרשיחא עיר בוטיקה מתהדרת בשפע של גנים ציבוריים ומרחבים ירוקים לצד תנופת בנייה ופיתוח סביבתי לרווחת התושבים. הגענו לתרשיחא. כאן תיבנה שכונה שתשתרע על פני מעל ל-400 דונם. מעל 750 יחידות דיור שיוקמו כאן, יחד עם תנופת הדיור האדירה, לצד פיתוח מקורות תעסוקה ושיפור דרמטי בתחום הנגישות התחבורתית, יהפכו את מעלות תרשיחא לעיר המבוקשת ביותר באזור למגורים. רוצים לחיות בשלווה ולהתעורר לשירת ציפורים? ארץ מעלות תרשיחא. בואו לגלות. אנחנו נמצאים כעת בשכונת גזיב.
כאן צפויים להיבנות בנייני בוטיק מטופחים, תוך שמירה על ערכי קיימות ושיפור איכות חיי התושבים ברחובות הסמוכים, ובהתאמה, המרקם העירוני הקיים והמתפתח. אנחנו בצידו הצפון-מזרחי של האגם. גם כאן תוקם שכונה חדשה ובה 2,200 יחידות דיור, שיבנו בסטנדרטים הגבוהים ביותר וברמת איכות בלתי מתפשרת. לצד תפאורה טבעית ומרהיבה, נציע השכונה איכות חיים ברמה אחרת. מגורים בעיר באווירה של יישוב כפרי ירוק ומטופח, בנוסף לכל היתרונות שיש לחיי מעורבות וקהילה להציע. זהו עמק הזיתים שבתרשיחא. כאן תיבנה שכונה שתמנה כ-800 יחידות דיור. מתוכן 160 בתים צמודי קרקע, ו-12,000 מטרים רבועים של מבני ציבור, בנוסף ל-20,000 מטרים רבועים של שטחי מסחר, בילוי ופנאי. הגענו לנקודת הכותרת של הסכם הגג. במסגרת ההסכם יושקעו 800 מיליוני שקלים בסלילת כבישי עוקפי נהריה. כבישי רוחב אסטרטגיים שישפרו משמעותית את הנגישות אל העיר וממנה. הכבישים שיסללו יאפשרו נסיעה רציפה וקצרה במיוחד אל כביש 6 ולכביש 22, ובכך יסייעו בקירוב העיר אל מוקדי משיכה אזוריים. שכונת המרכז העירוני החדש שתוקם בלב אזור התעשייה תציע כ-1,300 יחידות דיור בשילוב עם 55,000 מטרים רבועים של שטחי מסחר ומשרדים. עם החתימה על הסכם הגג, יוקצו 150 מיליון שקלים להקמת פארק תעשייה ועסקים חדש, המשותף עם כפר ורדים. הפארק יהווה בסיס אסטרטגי ואידיאלי עבור חברות עתירות ידע מהמובילות בישראל, בתחומי ההייטק, הביוטכנולוגיה, המכשור הרפואי, טכנולוגיית המים, תעשייה מסורתית, סייבר ועוד. תושבים יקרים, בימים אלה אנחנו עומדים לחתום על הסכם גג. הסכם גג יגרום לכך שאנחנו נבנה 6,800 יחידות דיור במעלות. הסכם גג ייתן לנו מעל 61 מיליון שקל לשקם את כל המרחב הציבורי בעיר, ואנחנו בעיקר עושים את זה קודם כל לנו, לבני המקום, ואחרי זה אנחנו באים לציבור בכל הארץ ואומרים לו, בוא תצטרף לאחד הקהילות הכי יפות בתוך מדינת ישראל. מתוך הסכום שאנחנו הולכים לקבל, בערך 550 מיליון שקל, אנחנו הולכים להשקיע מעל ל-27 מיליון שקל בכל מיני פעילות, שינוי דרסטי במגרשי משחקים, שבילים, שיפור כל המרחב המחיה של העיר. 120 מיליון שקל לשיפוצים, לכל המרחב הציבורי, שיפור פני העיר. וכמובן, כ-120-130 מיליון שקל אנחנו הולכים לבנות מוסדות חינוך, בתי ספר, גני ילדים, מעונות יום. הולכים לשפץ גם את המרכז המסחרי הישן. וכמובן, אני בא ואומר לכל הצעירים, גם בתוך מעלות ולכל הארץ, תבואו תצטרפו לאחד הקהילות היפות והמאוחדות במדינת ישראל. זהו, סיימנו את המסע שלנו, מעלות תרשיחא יוצאת לדרך חדשה. שיהיה בהצלחה. בהצלחה, משה. בהצלחה.